שלום לחבר הכנסת זאב אלקין, בלגן בקואליציה. מתכוונים לקדם חוק רבני ערים, למרות שאתם ביקשתם יחד עם המחנה הממלכתי להטיל וטו, מה תעשו? אני מצר מאוד על כך שהקואליציה החליטה לא לקבל את ההסכם שיש להם איתנו, עם עשיית מחנה ממלכתי ואיתנו, כי כשהיינו עוד ביחד. מדובר על חוק רע, חוק שנותן שליטה לעסקנים, למעשה על הבחירה של הרבנים מול הקהילות, ולא מתחשב בדעת נציגי הקהילות האלה. מי שמפסיד זה הציבור. ואני מתפלא דווקא על אנשי ציונות דתית, חבר הכנסת שמחה רוטמן, שמקדם את החוק הזה, כי בסופו של דבר הראשונים שיסבלו מזה זה הקהילות ציוניות דתיות. הדיל הזה עם ש"ס ורצון לתת לש"ס שליטה על מינוי הרבנים על חשבון האינטרס הציבורי, הראשון שישלם את המחיר זה הציונות דתית. מתברר שציונות דתית כציבור לחוד וציונות דתית כמפלגה לחוד. אנחנו נמשיך להיאבק נגד החוק הזה, כי אני חושב שהחוק הזה פוגע בציבור באופן כללי, ובראש ובראשונה דווקא בקהילות של הכיפות הסרוגות בכל הארץ. יש פה אבל מבחן, אם יתעלמו מהווטו שלכם, לא תעשו משהו נגד הממשלה, אז יבינו שאפשר ככה ללכת לכם על הראש. אם יתעלמו מהווטו שלנו, שלא יצפו שנצביע בעד החוק, למרות שאנחנו חברי קואליציה, לפחות אנחנו בינתיים, אנחנו נתנגד לחוק הזה, ויהיו כמובן גם פעולות נוספות. מי שלא רוצה אותנו, ומי שמדבר על אחדות, אבל בסוף מדבר שלעזור לחלק ג'ופים זה יותר חשוב לו מאינטרס הציבורי, ודווקא בזמן מלחמה, יצטרך להסתכל לראי. אילו השלכות יהיו למשל? אמרתי, אנחנו קודם כל נתנגד לחקיקה הזאת, נשתמש בכל הכלים כדי לעצור אותה, ואם קואליציה לא מחויבת להסכמים שהיא חותמת, גם אנחנו יכולים להצביע מה שאנחנו רוצים בחוקים אחרים. בנושא אחר, אם נתניהו ככה לא יענה להצעה של יו"ר המפלגה שלך גדעון סער ולא יצרף אותו לקבינט המצומצם עד שבוע הבא, מה נראה? אני חושב שהתשובות של גדעון היו ברורות מאוד. זה לא ויכוח אישי על גדעון סער בקבינט מלחמה. הוויכוח הזה הוא סמל לוויכוח אחר. התייצב ביום רביעי השר בני גנץ ואמר ביושר, הכל עובד מצוין, דבר שעובד טוב לא צריך לתקן. זאת גישה לגיטימית. מי שחושב שאחרי 5 חודשים של מלחמה מול האויב הכי חלש שלנו במזרח התיכון, ואנחנו נמצאים במצב שאנחנו לא קרובים למיטוט שלטון חמאס, למרות מעשי גבורה עילאיים של החיילים, של הקצינים, אבל בניהול אסטרטגי של מלחמה אנחנו נמצאים במקום שחמאס מנהל איתנו משא ומתן על החטופים מעמדה של כוח, מעמדה של הקשחת עמדות ולא לחוץ בכלל. מי שחושב שזה בסדר ותקין באמת לא צריך אותנו בקבינט מלחמה. מי שכמונו מאמין, ואני חושב שציבור גדול היום מרגיש שאנחנו מתחילים לדשדש, שאין לנו קו אסטרטגי ברור, שזה מצב לא תקין שאחרי 5 חודשים חמאס שולט בכל מקום, כולל בעיר עזה וצפון רצועת עזה, שקודם היינו שם בפנים וכבשנו אותם. אני חושב שמבין שבמצב כזה שזה לא הולך, אתה צריך לשנות, וצריכים לחזור לשולחן השרטוטים של הממשלה ולחשוב על דברים חדשים שאנחנו מציעים כבר חודשים ולא מקשיבים לנו. ולכן על זה הוויכוח. אם נתניהו בוחר להמשיך את מה שהיה עד עכשיו ולא הביא לתוצאות, אז באמת אין לנו מה לעשות בממשלה. אם נתניהו רוצה שינוי בהתאם להצעות שאנחנו מציעים, אז יש לנו מה לעשות, וגדעון סער יהיה חלק מהשינוי הזה, כי הוא דוחף אליו יחד עם כולנו כבר תקופה. יכול להיות אבל שבגלל הדרישה שלכם בן גביר יצטרף לקבינט המצומצם, דבר שהרבה בציבור מתנגדים אליו. אני לא עוסק בשיח בין נתניהו לבין מפלגות אחרות, הרי אנחנו באנו עם האג'נדה הזאת ועם הדרישה הזאת, לא אחרים. ואחרי שתקופה די ארוכה, גם בחדרים סגורים וגם בכלי תקשורת, ניסינו להשפיע בלי לדרוש את הדרישה הזאת, ראינו שזה לא הולך. ואתה רואה איפה אנחנו נמצאים היום, כן, 5 חודשים אחרי תחילת המלחמה. לפני חודשיים אמרנו שצריכים לפעול ברפיח. אמרו לנו כדאי לעשות את זה לאט ולא למהר, כי נעצבן את האמריקאים ויש עוד זמן. מה קרה? הגענו לרמדאן, שזה הרבה יותר קשה, ועכשיו האמריקאים בעמדה הרבה יותר קשוחה ממה שהיה לפני חודשיים. אם היו מקשיבים לנו לפני חודשיים, רפיח הייתה מאחרינו. מחנות המרכז, כשהוצאנו את הכוחות, התנגדנו לזה מאוד, אמרנו עוד יצטרכו לחזור לזה. הנה מה עכשיו, אומרים צריך לחזור לזה. ברור לך שכל האנשים, שלמעשה כל המאמץ שהשקענו, כשכבשנו חלק ממחנות המרכז, עכשיו נצטרך לעשות אותו שוב פעם שנייה. אני כבר לא מדבר על חיסול של הזרוע השלטונית של החמאס. אתה רואה, אפילו פעולה בשיפא,
שהיום, הלילה, שהיא פעולה מבורכת, אבל למה צריך לעשות אותה? כי חמאס עדיין שולט בצפון רצועת עזה, איפה שהיינו. ולכן, בסופו של דבר צריכים פה שינויים מהותיים. אנחנו אלה שהרמנו את הדגל הזה, לא אחרים, ואנחנו פועלים בשם הדגל הזה. לסיום, אתם מובילים בעצם מפלגת ימין ככה מחוץ לליכוד, איזושהי אלטרנטיבה. יכול להיות שנראה צירופים מעניינים כמו נפתלי בנט, איילת שקד, יועז הנדל, אתם בקשר עם האנשים האלה? חלק מהשמות שהזכרת, רובם המוחלט, אפילו בכלל לא הודיעו שהם מתכוונים להתמודד בבחירות או לחזור לזירה הפוליטית. ולכן אנחנו אומרים דבר מאוד פשוט. בכנסת היום יש רק כוח אחד שהוא נמצא במשבצת הזאת של מפלגת ימין ממלכתי, לאומית, ליברלית, כמו הערכים של הליכוד של פעם בימי בגין ושמיר. ולכן אנחנו קוראים לכולם, שמי שמחזיק בעמדות האלה וקצה נפשו ויש לו ביקורת על הקואליציה של 64 המקורית ועל נתניהו ועל מה שקרה שם, אנחנו מזמינים כל האנשים האלה מהציבור, חילונים, מסורתיים, דתיים לאומיים, כולם, לחבור אלינו. גם אנשי ציבור שרוצים את הדרך הזאת של ימין ממלכתי עצמאי שהוא לא משועבד לאינטרסים של איש אחד, אלא באמת חוזר לערכי הליכוד של פעם, מפלגה לאומית וליברלית בו זמנית. גם אותם אנחנו מזמינים אותם לחבור אלינו. אתה קורא לשקד, הנדל, אחרים לחבור. אנחנו מקימים בית לכל הציבור שמחפש ימין ממלכתי, לאומי, ליברלי, ושיש לו ביקורת על נתניהו והוא לא רוצה יותר ללכת איתו או לתמוך בו. והבית הזה, דלתות שלו פתוחות, קודם כל לאנשים בציבור וגם לאנשי ציבור שרוצים להצטרף ולהשפיע. בכנסת הזאת אין כוח אחר שיכול לעשות את זה, ואנחנו נישא את הדגל הזה, כי מישהו צריך לדבר בשמו של הציבור הזה, הוא ציבור גדול היום במדינת ישראל.